פרק י"ט. ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב. ותשלח איזבל מלאך אל אליהו לאמור, כה יעשון אלוהים וכה יוסיפון, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. וירא ויקום וילך אל נפשו, ויבוא באר שבע אשר ליהודה, וינח את נערו שם, והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות, ויאמר, רב, עתה אדוני, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותי. וישכב וישן תחת רותם אחד, והנה זה מלאך נוגע בו, ויאמר לו, קום אכול. ויבט והנה מרעשותיו עוגת רצפים וצפחת מים, ויאכל וישת, וישוב וישכב. וישוב מלאך אדוני שנית, ויגע בו, ויאמר, קום אכול, כי רב ממך הדרך. ויקום ויאכל וישתה, וילך בכוח האכילה ההיא 40 יום ו-40 לילה עד הר האלוהים חורב. ויבוא שם אל המערה וילן שם, והנה דבר אדוני אליו, ויאמר לו, מה לך פה אליהו? ויאמר, כנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב. ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. ויאמר, צא ועמדת והר לפני אדוני, והנה אדוני עובר, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני אדוני. לא ברוח אדוני, ואחר הרוח רעש, לא ורעש אדוני, ואחר הרעש אש, לא ואש אדוני, ואחר האש כל דממה דקה. ויהי כשמוע אליהו, וילת פניו באדרתו, ויצא ויעמוד פתח המערה, והנה אליו קול, ויאמר, מה לך פה אליהו? ויאמר, כנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחת. ויאמר אדוני אליו, לך שוב לדרכך מדברה דמשק, ובאת ומשחת את חזאל למלך על ארם, ואת יהוא בן נמשי תמשח למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשח לנביא תחתיך. והיה הנמלט מחרב חזאל ימית יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. וישרתי בישראל 7,000 כל הברכיים אשר לא חרעו לבעל, וכל הפה אשר לא נשק לו. וילך משם, וימצא את אלישע בן שפט, והוא חורש 12 צמדים לפניו, והוא ב12, ויעבור אליהו אליו, וישלך אדרתו אליו, ויעזוב את הבקר, וירוץ אחרי אליהו, ויאמר,
אשכנה לאבי ולאמי ואלך אחריך, ויאמר לו, לך שוב, כי מה עשיתי לך? וישוב מאחריו, וייקח את צמד הבקר, ויזבחהו, ובכלי הבקר בשלם הבשר, וייתן לעם ויוכלו, ויקום וילך אחרי אליהו וישרתהו.